אני נעתי בן 57, ספורטאי, זה מה שאני עושה כל החיים. כל השאר זה ליד, ספורט זה מה שאני עושה. היה לי לפני חצי שנה בעיה, הרגשתי שיש לי בעיה בכף הרגל, לא יודע להסביר אותה, לא מסוגל אפילו ללכת על המסילה בחדר כושר, משהו בחלק הפנימי של כף הרגל. ראיתי איזו מודעה באינטרנט, בדיקת מדרסים, בדיקת כף רגל בחינם, חברי קופות חולים, אמרתי מה יש להפסיד, באתי לשאול. הסתכל על הכף רגל, אמר לי תראה, אמר לי זה, אני יודע מה הבעיה, אני מתאים לך מדרסים. אמרתי מה יש לי להפסיד, זאת אומרת גם ככה יש פה בעיה שאני לא מבין אותה, וזרמתי עם הדבר. אני היום 5 חודשים אחרי, באתי עוד פעם לסדר קצת את המדרסים, צריך פעם ב5-6 חודשים לסדר אותם, הכל פצצה, באמת, כאילו, מ-0 ל-100, הכל פצצה, אין בעיה, לא בהליכה, לא בריצה, בטח לא בענפי ספורט רגילים, הכל פצצה, עשה את העבודה, תודה לשאר.